כמה יש כמוך, יוסף? כמה יש כמוך? או הלוואי ויש עוד. מי עומד מאחוריי? מי מארגן תכנים, מוריד, מתרגם, עורך, עוזר לי? ערבים ישראלים, חביבי. אז אם אתם אומרים שאני עומד בחזית ההסברה, אז תדעו שהערבים ישראלים עומדים בחזית ההסברה. שלום יוסף. שלום, שלום. תודה רבה שבאת אלינו. אנחנו על האור בקצה, זה פודקאסט מבית אביחי, שמנסה לדבר על כאב והחלמה בתקופה המשוגעת שאנחנו חיים בה. ה7 באוקטובר הציף אצל כולנו לא מעט התמודדויות, זיכרונות, קשיים, ואני ככה מזמין פעם במישהו שאני חושב שאפשר ללמוד ממנו משהו על ההתמודדות מהשנה האחרונה. אני רוצה שננסה להתחיל רגע אחד מאז 7 באוקטובר, שבתוך כל הבלגן והתופת והכאוס, עולה לך דווקא איזו אסוציאציה אישית מהתמודדות קודמת. תראה, בשנה האחרונה הייתי במצב של מלחמה גם בעצמי, במוד מלחמה. בתוכך? בדיוק. יש כמעט באופן זהה התמודדות שאני רואה היום אצל החיילים שלנו, למה שאני התמודדתי אחרי הפציעה ב-2006. ומצאתי את עצמי גם לא מעט פעמים בבתי החולים כשאני מבקר חיילים, כיוון שיש לי ניסיון, אני כבר 18 שנה אחרי הפציעה. אז אני מבין מה קורה ברגעים הראשונים של הפציעה, ומה קורה ברגעים הראשונים של הבית חולים, ומה רשימת המכולת של הפציעות בגוף. כשאתה בתוך מוד מלחמה בתוכך, אתה לא באמת מרגיש ויודע מה באמת ההשפעות של הפוסט-טראומה מלבנון, כי אתה עדיין באירוע. אני בהחלט מאמין שכשנגיע לסוף המלחמה, אז זה אולי יצוף, אני אצטרך להתמודד, ואני אדע להתמודד עם זה. ספר לנו על מפגש אחד עם חייל כזה. אחד, משהו שנשאר. אני אתן לך שניים. אוקיי. המפגש הראשון שדווקא נתן לי עוצמות, זה פציעה זהה לשלי. כף הרגל שלי בלבנון נקטעה כתוצאה מטיל נ"ט. זאת אומרת, היא ממש נקטעה? הכף רגל נקטעה? ממש... איזה כף רגל זאת? תשמע, היום לא רואים כמעט כלום. כן. אוקיי. ולא רק זה. טובי הרופאים שלנו הצליחו לחבר לי את הרגל, שמו לי פה 2 פינים ו2 פינים במשך כמעט 6-7 חודשים הייתי איתם, ואחר כך עוד כמה חודשים של עד שמה שנקרא חזרתי ללכת, זה מדהים. סליחה על התיאור הגרפי, אבל הכף רגל נקטעת באמצע קרב. כן, 4 ימים לפני הפסקת אש. ואז מה קורה? ואז מי שומר לך? אתה? ממש, לא. הייתי שם עם החברים שלי ליחידה, איך שנפצעתי, ישר שמו אותי על אלונקה, ביחד עם הכף רגל, חטא עין רוסי על הירח, כי חטפתי גם כאן כדור שיצא מהצד השני, אבל המזל הכי גדול שלי, שהיה שם רופא מילואימניק, שיש לו כבר ניסיון. אבל אני תמיד מספר את הסיפור שככל שהיה יותר מקצועי, ככה הוא היה חסר טקט. הוא הולך כמה מטרים, עולה בקשר, אומר, קודקוד, כאן כך וכך וכך. המצב מאוד פשוט, תבוא בשעה הקרובה, יהיה בסדר. אם לא נצליח לפצע את החילוץ, אז תבוא בעד כמה שעות עם הטנק-בולנס כדי לקחת את הגופה. אני שומע את הקול. וואו. אני שומע את הקול. עכשיו, איך אני אגיד לך את זה? איך אני אתאר לך את זה? אם העיניים שלי יכלו לדבר, כי הסתכלתי עליו בצורה כזו, ואמרתי, אח שלי, אני פה. כאילו, לך תגיד את זה במקום אחר. תגיד, אתה באותו רגע, כשאתה שומע את הרופא המילואימניק, הוא לא בטוח שתצא מזה, ואתה, מה חשבת? נתחלתי לשיר. Don't worry, be happy. לשיר? בעצמי, לא, בזה, מה שנקרא עם עצמי, לא, האמת שגם על האלונקה זמזמתי את זה. אני זוכר שהחברים שלי כשבאו לבקר אותי בבית חולים אמרו לי את זה. אבל מה חשבת? אני בן אדם אופטימי בטבעי. היית בטוח שתצא מזה? אני אגיד לך את האמת, לא אשכח לעולם, כל פעם שירו עלינו RPG והיינו צריכים להתכופף, אני הייתי על האלונקה, החברים שלי היו צריכים להתכופף, הרגשתי כל דבר. יש לך עקיצות בכל הגוף, לא נפסקות לרגע, אתה לא יכול לזוז, כל תזוזה קלה זה כאב אסטרונומי,
אז אתה משתדל כמה שיותר רק להישאר פסל. יש לי זיכרון, דווקא אחרי שנותחתי בבית חולים נהריה, אבל כיוון שהמשפחה המורחבת, והמשפחה שלי מנצרת, והמשפחה מורחבת מחיפה, אז ביקשנו לעבור מנהריה לחיפה, והדרך לעשות את זה זה באמבולנס, וזה אחרי שעברתי 4-5 ניתוחים, וזה היה די על ההתחלה. אני זוכר שהתחננתי לנהג אמבולנס, ואמרתי לו, בבקשה, סע לאט, ותנסה בלי יותר מדי תזוזות, ובלי ברקס, כל פיפס קטן, אבן קטנה, הרגשתי אותה בכל הגוף. זה היה לא פשוט. לא פשוט. אבל האמונה הזו של don't worry, be happy, זה הולך איתי. אני חושב על זה שה7 באוקטובר, יש בו כל כך הרבה קטסטרופות בווליומים כל כך בלתי ניתנים להכלה, חטופים, משפחות שלמות שנרצחו, ילדים, ובמדרג הזה של הכאב והסבל, החיילים שנפצעים, שנשארים נכים, אתה יודע, הם מאחור כל הזוועות האלה. מי בכלל מדבר עליהם, מי מפנה אליהם זרקור? בשנה האחרונה, מצאתי את עצמי לא מעט פעמים, אומר לעם ישראל, אתם רוצים להתחזק? לכו לבתי החולים, אתם תופתעו. אני רק מציע ללכת אליהם, כי אתה תגלה שפתאום החיילים האלו, והפצועים האלו, יתנו לך הרבה יותר אנרגיות ממה שאנחנו חושבים. תגיד, אבל אתה לא חושש שבאמירה הזאת, אנחנו שואבים מהם כוח, הם המודל שלנו, שאני לגמרי מבין ומסכים איתה, אבל מצד שני אין בה איזו רומנטיזציה של המלחמה, כי אנחנו בפעם הראשונה בתולדותינו, באיזה state of mind של מלחמה אינסופית, כאילו. אז יש עוד פצועים, ומהפצועים החדשים עוד פעם לוקחים השראה, אבל בסוף אלפים ועשרות אלפים של אנשים שהם בהתמודדויות איומות כאלה, זה חתיכת צלקת ענקית לכל המדינה. ראשית, חד משמעית. אבל, ויש פה אבל, רוב מוחלט של הישראלים לא רוצים מלחמה. רוב מוחלט של הישראלים רוצים לחיות, ליהנות מהחיים. לצערנו, האויבים שלנו, וכשאני אומר האויבים שלנו, אני מדבר על ארגוני הטרור והתומכים שלהם, לא על התמימים. אויבים, מחבלים, שיום ולילה קמים בבוקר, מתפללים, אחר כך עוברים על איך משמידים את מדינת ישראל. זה לא הגזמה, זה לא בא לעשות פה דרמטיזציה בשביל להעיר פה איזשהו סנטימנט כזה, כדי לגרום לאנשים להגיד, יאללה מלחמה, לא, זה מציאות לצערי. והמציאות הזאת הקטה בנו ב7 באוקטובר, כיוון שחיינו באשליה שהכל בסדר. כיוון שאהבנו את החיים, אנחנו עדיין אוהבים את החיים, רק שכחנו שיש לנו אויב שלא אוהב את החיים. תגיד, ומה עם אלה בתוכנו שרואים בסביבה שלך אויב? אני חושב שמי שרואה בסביבה, ברוב המוחלט של ערבי ישראל כאויבים, זה נטו מגזענות. כמה יש כמוך, יוסף? כמה יש כמוך? או הלוואי ויש עוד. מי עומד מאחוריי? מי מארגן תכנים, מוריד, מתרגם, עורך, עוזר לי? ערבים ישראלים, חביבי. אז אם אתם אומרים שאני עומד בחזית ההסברה, אז תדעו שהערבים ישראלים עומדים בחזית ההסברה. איתמר בן גביר, יצא לך לפטפט איתו לאחרונה? לא יצא לדבר איתו או לפגש איתו, אבל מי לא מכיר את איתמר בן גביר? אוקיי. תראה, אני... אז יש תחושה שהוא היה רוצה ללבות את הקרב בינינו. שים לב, לא סתם לקחת את הדמות הכי שנויה במחלוקת בנושא השותפות של יהודים וערבים. אני אומר לך כזה דבר. הוא הכי מיינסטרים היום. הוא שר המשטרה של שנינו. הוא לא מיינסטרים. אנחנו, ובעקבות מספר לא מבוטל של דברים שקרו לאורך כמה שנים האחרונות, הגיע לעמדה הזו. אבל רוב החברה הישראלית לא כך. אני גם פוגש את זה בשטח, אני יוצא מהרשתות החברתיות ומהתקשורת, אני לא נשאר שם. תמיד אמרתי שאם אנחנו נדבר על הרע ונסתכל רק על הדברים השליליים במדינה הזו ועל האנשים השליליים שיש במדינה הזו, אנחנו נראה רק את השלילי ונתרכז רק בו ונדבר רק עליו. אתה אומר לי את בן גביר, אז אני אביא לך 1,001 דוגמאות אחרות של יהודים וערבים
בשותפות מטורפת שמראה מה העוצמות של החברה הישראלית והעוצמות של מדינת ישראל. שגם 7 באוקטובר. מה זה, 7 באוקטובר? המון סיפורים כאלה. מה זה 7 באוקטובר? דוגמה, אני יכול לתת לך אלפי דוגמאות. תן לך. לפני שאני אתן לך את הדוגמה. אני חייב לספר לך את הסיפור הזה. שדר של CNN, וולף, אמר לי, אני רוצה לראיין אותך. יש לך צ'ק פתוח של 10 דקות. תבחר על מה לדבר. תקשיב, יכלתי לדבר על חמאס, ולהביא עובדות, ולשבור את חזבאללה ואת חמאס ואת איראן, ולעשות מסע הסברה מטורף על האנטי-ישראלים, על השקרים שלהם. בחרתי לדבר אך ורק על השותפות הישראלית בין יהודים וערבים ב7 באוקטובר. והבאתי סיפור אחרי סיפור אחרי סיפור. בחיים לא אשכח את זה. כשסיימתי את הרעיון, התקשר אליי וולף, אמר לי, בשבילי, זה היה אחד מהרעיונות הכי חשובים של המלחמה, כי הבאת זווית שאף אחד לא מדבר עליה. אחד הסיפורים שהבאתי שם, זה על יוסף א-זיאדני. יוסף א-זיאדני, ערבי מוסלמי מרהט. עבד כמסיע במסיבת הנובה. כדורים עפו לו מעל הראש. כשהוא התראיין בערוץ 11, והמגישה שואלת אותו, תגיד יוסף, אמרת שכדורים עפים לך מעל הראש. למה לא ברחת? אתה יודע מה הוא ענה לה? למה שאני אברח? אני ישראלי, והיו שם ישראלים. יוסף הציל מעל 30 ישראלים, יהודים. הוא אחר כך ישים מסועה ביום העצמאות האחרון. אבל זה סיפור אחד מיני סיפורים מטורפים מה7 באוקטובר. אבל נראה לך שהייתי צריך את ה7 באוקטובר בשביל זה? למה נראה לך שחסר סיפורי שותפות? פשוט אנחנו מתרכזים בתקשורת וברשתות החברתיות, באטבח אל-יהוד ומוות לערבים, ולא מראים את הטוב. בוא אני אגיד לך, סתם דוגמה, אם אני אומר לך אחמד טיבי בן גביר, ישר אתה תגיד לי מי זה. אם אני אגיד לך מאהר אברהים. מאהר אברהים שהוא דמות ידועה בישראל. מי זה? אין לי מושג. מאהר אברהים השיא מסועה ביום העצמאות בדיוק בשנה של הקורונה. הוא אח בבית חולים העמק. הוא צוות למחלקה של הקורונה. כל בוקר הצוות הרפואי ביחד עם מאהר אברהים האח, עוברים על המיטות של החולים, כדי לראות מה מצבם. ביום אחד מגיעים למיטה של הרב שלמה. מבינים שהוא נכנע למחלה ויש לו כמה שעות בודדות לחיות. הצוות הרפואי מתקשר למשפחה היחידה שהייתה לרב שלמה בירושלים. אז ירד שלג. ומי שירושלמי יודע שסנטימטר של שלג ירושלים נסגרת. המשפחה מודיעה לבית החולים ואומרת להם, אנחנו לא נספיק להגיע להיפרד. מאהר אברהים למד קורסי יהדות באוניברסיטת בר אילן כשעשה את התואר. הוא הבין וידע מה החשיבות של להגיד שמע ישראל על נשמתו של יהודי שעובר לעולם הבא. הוא לקח את ספר התהילים, התיישב ליד המיטה של הרב שלמה, והוא בעצמו אמר שמע ישראל. דקות ספורות לאחר מכן הרב שלמה עבר לעולם הבא, אבל לא לפני שהוא שמע את שמע ישראל, ועוד איזה מטורף שזה יגיע מפיו של ערבי מוסלמי. על זה אני רוצה להתרכז. לא על אחמד טיבי ובן גביר. לא, תן לי לדבר עליהם. כי כשנחזק את הדברים הטובים שיש בחברה המדהימה הזו, בהחלט נוכל לגבור על הקיצוניים, ובהחלט נוכל לטפל ביחד בדברים הרעים שקיימים כאן. שלא תחשוב שאני לא אומר שאין גזענות במדינה, ושאין פה אפליה. היה משהו שהרגש שאתה לא יכול להסביר? שאתה לא יכול לדברר? לא, הרגשתי דברים שאני לא יכול לשתף, כיוון שאני לא רוצה לפגוע בנו, והייתי רוצה. יותר מזה אני אגיד לך, כבר פרסמתי פוסט, חדר שינה, מלא בדם. בתוך חצי שעה הפך לאחד הפוסטים הכי ויראליים שלי. אחרי 40 דקות, אני מקבל אין ספור הודעות ושיחות מהמשפחה של מי שהבית שלה. הם מתחננים על יוסף, אומרים לי, זה הפך להיות הדבר הכי ויראלי שיש אצלך. תוריד, אנחנו לא מסוגלים להתמודד. אמרתי לה, אל תתחנני, נגמר. ישר הורדתי. להגיד לך שרציתי שזה יישאר, אני אשקר לך אם אגיד לך שלא. אבל נראה לך שאני אשאיר? יש קווים אדומים שלא עוברים אותם. היו רגעים כשאתה ישבת בתוך האטיטיוד הזה של אני חייל של הסברה. היו רגעים שבהם אתה קולט את החומר שאתה צריך לדברר החוצה, ואתה אומר לעצמך, אלוהים אדירים, מה אני רואה? כן. תן דוגמה. כן. כמה שבועות אחרי ה7 באוקטובר, כשראיתי כבר את כל הזוועות, וחשבתי שראיתי את כל הזוועות, הוזמנתי למסיבת העיתונאים הבינלאומית,
למעשה אני הייתי בבין אנשי התקשורת הראשונים שראו מישראל, שראו את סרטון הזוועות של צה"ל. ואז הגיע הרגע שאני רואה 2 ילדים, בני 8 ו-12, בורחים ממחבל, מצלמות HD, סאונד, ברור, כאילו אתה בתוך סרט הוליוודי, רק שזה קורה פה בארץ וזה אמיתי. מחבל רודף אחרי אבא ו2 ילדים, זורק רימון, על המקום רוצח את האבא, כתוצאה מהפגיעה הזו, 2 הילדים נפצעים בעין, בגוף, בפנים, אבל הילדים לא נרצחים, המחבלים לוקחים 2 ילדים למטבח, לא אשכח את זה שהמחבל פותח את המקרר ומתחיל לשתות מהבקבוק קולה, ואז הילד אומר לו, תרצח אותי, אני לא רוצה לחיות. וכשראיתי ושמעתי את הילד אומר, תרצח אותי למחבל הארור הזה, לא שלטתי בעצמי. משהו שם השתחרר ברמה של פשוט מול 200 או 300 איש שהיו שם. התחלתי לבכות. במסיבת העיתונאים שאני לא קשור אליה, כשיש שם 200 אנשים, קמתי ותוך כדי שאני בוכה, התחלתי לצעוק עליהם. התחלתי לצעוק עליהם, לצביעות שלהם. וכשאני רואה את התקשורת הבינלאומית, כל פעם מנסים להביא את הזווית הזאת, כאילו לתרץ, לא יכלתי. ואמרתי להם, תתביישו לכם, ואם אתם לא תראו את האמת, אז אתם חלק מהפשע הזה. אתה יודע מה עם הילדים האלה היום? הילדים האלה חיים, אבל חיים לא פשוטים. לא יצא לך לפגוש אותם. לא יצא לי לפגוש אותם. הייתי מאוד רוצה לפגוש אותם. ולחבק אותם. אבל אני גם יודע לא, כאילו הילדים האלה זה ילדים. מאיפה עכשיו יבוא אליהם יוסף בשביל לתת חיבוק ולספק את עצמי? הם קודם כל. הם. תגיד, והתימות הזאת של התקשורת העולמית וחוסר האונים שהרגשנו כולנו, איך זה יכול להיות שעברנו טבח כזה נוראי וזה מתהפך עלינו? איך אתה מסביר את זה? אנטישמיות, אנטי-ישראליות, ובעיקר, מהגרים שהגיעו ממזרח התיכון, וגרמו למערב מהגרים שהחלק הקיצוני במהגרים, גרמו למערב להיות כמו בני ערובה. אתה אומר אנטישמיות, ואתה קראת איפשהו שאמרת שאתה אחד הערבים היחידים שסובל מאנטישמיות. שמו לי צלב קרס על הפנים שלי עם נקודה, ואמרו חי ומת בלונדון. הגעתי לאוניברסיטה, תבין, אזרח ערבי ישראלי, בא להרצות באוניברסיטה בלונדון, לא בקהיר, בגדד או בלונדון. הייתי צריך 6 מאבטחים צמודים. אבל נראה לי אתה אוהב את האקשן הזה. אני אוהב לראות את האנטי-ישראלים מתעצבנים, אני לא משקר לך. כל הזמן אני אומר, ואני מחייך וצוחק על זה, אני אומר, כשהאנטי-ישראלי עצבני, אני מבסוט. אני גם, אולי זו ההזדמנות גם שלי פשוט להסביר, איך אתה משכנע את האנטי-ישראלים. האנטי-ישראלים שאני מדבר עליהם, הם הקיצוניים שבקיצוניים. נראה לכם שבהרצאה של 45 דקות פלוס רבע שעה של עוד תשובות, אני אוכל לשכנע אנטי-ישראלי קיצוני עם סמלי חמאס על הראש? לא. אבל לא הם היחידים שנמצאים בהרצאה שלי. יש גם עוד 2 קבוצות. קבוצת הפרו-ישראלים, וקבוצת ה-50-50 שהם הרוב. וה-50-50 הם לא בעד ולא נגד ישראל. הם באים להקשיב לאזרח ערבי בישראל, שבאים להרצאה שלי, ואם אני מצליח לשכנע אותם על ידי האמת והצגת העובדות, הם בפנים, הם שלנו. תגיד, יוסף, אבל הקריסה המוחלטת של ההסברה הישראלית, זה גם באשמתנו. נכון? היה פה הזנחה פושעת. למה גם? רק באשמתנו. רק באשמתנו. למה זה? במשך שנים על גבי שנים התרענו ואמרנו שארגוני החרם על ישראל והארגונים האנטי-ישראלים והאנטישמים מכינים את עצמם ליום הדין. יום הדין זה היה 7 באוקטובר. הם באו מוכנים. הם באו עם תקציבים מוכנים, תוכניות, כולל מה עושים עם הפגנות, איך, מה מטפלים. הם זרעו את הווירוס שלהם בכל מקום, בפוליטיקה, באקדמיה, בתרבות, בספורט, בתקשורת. אז מה הטעות הכי גדולה שעשינו, שלא השקענו בזה כסף? לא רק שלא השקענו בזה תקציבים, לא השקענו בזה מאמצים, הון אנושי, יש לנו את האנשים הכי טובים. מי שעוד איכשהו צמצם את הפער בקטנה, אלו היו אזרחי מדינת ישראל.
הדבר האופטימי... כמו בכל דבר אחר, אחרי השבעה באוקטובר. אזרחי מדינת ישראל הצילו את המדינה. הצילו את המדינה. אין. שאף אחד לא יעבוד עלינו. אני רוצה, עוד שאלה אחת מעניינת אותי, בכל הביקורים שלך בחו"ל, באוניברסיטאות, מה הטיעון הכי יעיל שהכי עובד לך כדי לדברר אותנו? אני שואל שתי שאלות עיקריות. לפני שאני מתחיל להתעמת עם מישהו. האם אתה חושב שיש זכות לישראל להתקיים כמדינה? בשנייה שאתה עונה לי לא, אני לא בא לדיאלוג. נגמר. כי זה אומר שברגע שאתה רוצה להשמיד מדינה, אתה לא באמת מנסה לפתור את הבעיה. אז איך העולם חי עם איראן? כאילו, תסביר לי. איך העולם חי, איך האום חי בצורה כל כך טבעית עם מדינה שקוראת להשמיד אותנו? קודם כל, האום בפשיטת, מה זה? פשט רגל. איך זה הגיוני? שאם אתה לוקח את סך כל הגינויים של מדינת ישראל, מ-2019 עד 2022, כל הגינויים של מדינת ישראל, ותיקח את כל הגינויים של כל השאר המדינות בעולם, כשיש לך מדינות כמו קובה, איראן, קוריאה הצפונית, סוריה, כל המדינות האלו, וזה אפילו לא מגיע לרבע ממה שישראל קיבלה. וואו. אתה יודע מתי גם נפל לי האסימון? שגריר ערב הסעודית לארצות הברית, התראיין באל-ערבייה לפני כמה שנים. הוא אמר משפט שלא לנו לשכח אותו. הוא אמר, ידענו שהפלסטינים טועים. ידענו שישראל צודקת. אמרנו את זה לפלסטינים. הפלסטינים לא חזרו בהם. נאלצנו להסכים איתם כי הם פלסטינים ואנחנו ערבים בדיוק כמוהם. אני בז לרעיון הזה. בז לזה. אם ישראל טועה, אני אגיד את זה. אבל אם הפלסטינים טועים, למה? כי אני ערבי, אני צריך להיות איתם? מה זה התפיסת העולם התפוקה הזאת? מה זה? למרות שאני בטוח שיש הרבה אנשים בסביבה שלך שמסתכלים באותה תדהמה עליך. אני ישראלי. זאת המדינה שלי. אבל אין מסביבך אנשים שרואים בך בוגד? בטח שיש, קוראים לי גם בוגד. איפה? זה קורה גם בחברה היהודית. למה גדעון לוי, עופר כסיף, לא קראו לי משת"פ בבוגד? זה מדהים בעיניי גם לראות את הדבר הזה, דרך אגב. תראה, כשקראו לי בוגד ומשת"פ, בטח ובטח בתחילת דרכי, זה לא רק כאב, זה היה מסוכן. זה היה מסוכן כי אצלנו בחברה הערבית לקטלג עם מישהו כמשת"פ, דינו דין מוות. היום, בזכות האזרחים, אני מוכר, אני גם עם כוח והשפעה. אז גם כשקוראים לי משת"פ, יש סוג של שכבת הגנה. אבל לא היה רגע שמישהו בסביבה הקרובה שלך אמר לך, יוסף, תרגיע, זה מסוכן. בסביבה הקרובה שלי? כן. לא. לא. היו רגעים שחלק מהאנשים שאני מכיר אותם, אמרו לי, בנה, אתה הולך עד הסוף. אמרתי, אין לנו ברירה. אין לנו ברירה. אבל עם כל האופטימיות אתה גם משלם על זה מחיר. למשל, הייתה איזו תקרית במטוס בדובאי, נכון? שלא רק אתה חוטף, אלא גם אמא שלך חוטפת. כל המשפחה. אני זוכר סיימנו חופשה באמת מדהימה. זה היה חודשיים לפני 7 באוקטובר, באוגוסט. עלינו למטוס. תוך כדי שאנחנו כבר התיישבנו, הגיעו כמה אנשים קיצוניים, שברגע שקלטו אותי, הרימו את הטלפון, התחילו לקלל אותי. וברגע שלקחתי את הטלפון כדי לצלם ולתעד את זה, אז תקפו אותי פיזית. העניין הוא שבגלל שמשפחתי הייתה שם, אז ברגע שהראו שתוקפים אותי, התפתחה מהומה, וכתוצאה מהמהומה הזאת, בסוף, אמא שלי שברה את היד. שברה את היד? שברה את היד. באותו רגע לא ידענו שבכאבים, כי ירדנו מהמטוס, חזרנו לאוטובוס, כי היינו צריכים ללכת למשטרת דובאי בטרמינל להגיש תלונה. שאלת אותי, זה לא משפיע, ברור שזה משפיע, אבל תראה מה קרה לי שם. רגע שאולי אחד הרגעים החשובים בחיים שלי. אנחנו יורדים במדרגות, מגיעים לאוטובוס, היסטריה אדירה, ילדים בוכים, אנשים בוכות, באמת, היסטריה אדירה. אנחנו בשוק, כל הגברים, באטרף גם. אבא שלי מחזיק את היד של אמא שלי, והיד השנייה של אמא שלי ככה, כי לא יכולה להזיז אותה. כשאבא שלי מדבר, אנחנו מקשיבים. זה ידוע.
ואבא שלי פתח את הפה. תוך כדי שמחזיק את היד של אמא שלי, מסתכל עליי. מצביע ככה על המטוס למעלה ואומר לי, דיר בלק תחליהני וואפוק. תיזהר, דיר בלק, מלתת להם לעצור אותך. הסיבה שהם ככה, כי הם לא מצליחים להתמודד עם מה שאתה. הדרך היחידה שלהם לעצור אותך זה לאיים עליך פיזית, לאיים עליך בצורת כללות, לאיים על המשפחה שלך, על החברים שלך. זה אומר שאתה בדרך הנכונה. כשאבא שלך אומר לך כזה דבר, וכשהמשפחה שם, שהרגע חוותה התקפה בגלל מי שאני, לא כי עשינו משהו, רק בגלל הדעות שלי ובגלל מה שאני מאמין. נותנים לך גב גב חסר תקדים, שמאותו רגע, אני אומר לך, זה היה כמו שאבא, אתה מכיר את זה שאתה עומד ככה קצת ללכת אחורה, ואז אבא שלך בא ומחזיק אותך ואומר לך, תתיישר חביבי. התיישרתי די מהר. ומה עם העובדה שמאז שפרצה המלחמה, אנחנו כמעט לא רואים מה קורה שם, בעזה? רואים. אני מת על זה ש... לא רואים. מה זה רואים? זה התקשורת. אבל כל ישראלי יש לו גישה למידע הזה. כל אחד רואה את הטיקטוק, כל אחד רואה איך העזתים, בין אם הם מופגזים, או בין הם פתאום אוכלים. ויש להם שווארמה. ופתאום, רגע, אומרים לנו רעב. אבל השוק פתוח. לא, בסדר, אומרים לנו רעב, אבל יש לך גם שם יש אימג'ים מזעזעים ונוראים. לא אמרתי שלא. אבל אנחנו צריכים להתרכז בעצמנו, וזה מלחמה כרגע. ואנחנו לא אחראים כן, על זה. אבל אתה לא חושב שזה שאנחנו לא רואים, שהציבור לא רואה מה קורה שם, דווקא במובן מסוים, מחליש אותנו? לא. התשובה היא חד משמעית, לא. מה שקורה בעזה הוא באשמת חמאס, לא באשמתנו. מה שקורה בעזה זה שנים על גבי שנים, שבהם העזתי הממוצע, למד מגיל 4 עד גיל 18, תחסלו את מדינת ישראל. אנחנו הישראלים, ובמיוחד בחברה היהודית, מנותקים ממה שקורה במזרח התיכון, ואחת הסיבות כי לא יודעים לדבר ערבית. מבחינת גם שפה. ואם אני רוצה ככה באמת לסיים את זה באופן הכי אופטימי והכי מאור, כל יהודי במדינת ישראל חייב לדעת את השפה הערבית על הצד הטוב ביותר, וכל ערבי במדינת ישראל חייב לדעת את השפה העברית על הצד הטוב ביותר. זה כלי כדי לגשר על פערים, בתוספת להכיר את התרבות ואת המסורת של האחר. כשאתה עושה כזה דבר, אתה מגשר על הפערים, מקרב, ואני רוצה שכל אחד יהיה גאה בזהות שלו, תהיה גאה שאתה יהודי, אני גאה שאני ערבי, ששנינו נהיה גאים להיות ישראלים. אמן. זה המקום. מה בעיניך הטעות הכי גדולה של ישראל בשנה האחרונה? שלא פירקנו אותם בהתחלה. את נסראללה? את כולם. את כולם? את כל האויבים שלנו. גם איראן? תראה, זה מדהים מה שאתה מתאר את ההפתעה שלך. אני חייב להגיד... איראן? אתה לפעמים נותן לי תקווה ולפעמים קצת מבהיל אותי, אבל בסדר, אוקיי. אני רוצה לראות שלום עם איראן. אני רוצה לראות שלום עם לבנון. אני רוצה לשתות קפה בביירות. בא לי. גם לי. אני אומר לך, ביירות מהממת. רוצה. הדרך היחידה לעשות את זה, היא להראות עוצמות. היא להעלות אותה באש. להעלות את האויבים שלנו, והאויבים של לבנון. חזבאללה באש. יש גם חשיבות למילים. אני לא רוצה שלבנון תשרף, אני רוצה שחזבאללה ישרף. היה לך איזה פיקפוק שאם נשרוד את זה או לא? אתה יודע מתי הפיקפוק הזה בוודאות נעלם? מתי? ב8 באוקטובר, כשגיליתי ש130% גיוס למילואים. היה עוד רגע אחד כזה לפני כן, ב7 באוקטובר, בשעה 3 בצהריים. אנחנו ערבי ישראל, ידענו לפני כולם מה קרה. בזמן שבתקשורת הישראלית דיווחו על 20 הרוגים, אנחנו כבר ידענו על 600. כל הסרטונים היו חשופים. אנחנו רשומים שקיבלנו אותם. בשעה 3 מנסה להתקשר אליי בחור שבדרך כלל איים עליי. היה נגדי, נגד הדרך שלי. אחת לכמה שבועות היה מתקשר, קלה זה מנתק. כמובן שאחרי זה כבר לא הייתי עונה לו. ב7 באוקטובר התחנן אליי שאני אענה. אני סקרן מטבעי. הוא אומר לי, תקשיב, לפני שאתה מנתק, תשמע אותי. אני רוצה להגיד לך שנפל לי האסימון. אומר לי, יוסף, חמאס כובשים את הדרום כרגע. כלומר, במשך 50 שעות חמאס כבשו את דרום הארץ. החשש הגדול היה חזבאללה.
ואם חיזבאללה היה נכנס בשביעי באוקטובר למערכה, חסן נסראללה ויחיא סנוואר היו לוחצים ידיים בתל אביב, איך אני איתך? אותו בן אדם אומר לי, פתאום נופל לי האסימון שאם חסן נסראללה ויחיא סנוואר לוחצים ידיים בתל אביב, אני חי תחת המשטר שלהם. תראה לך, כל ערבי ישראלי הגון, שזה הרוב, אומר לך בדיוק את הדברים האלה. לא, אני לא רוצה. אני פה, אני בישראל. ויש גם תיעוד שלי שאני אומר, כבר ב8 באוקטובר, ששאלו אותי לא יהיה שומר חומות 2. ידעתי את זה. אלה שתי הנקודות שמשם רק קדימה. אני רוצה שאנחנו מתכנסים לסיום, ובכל זאת משהו אופטימי. לא, באמת, היה לי מרתק, אני ממש לא ציפיתי לכזה דבר, אש ולהבה, אבל אני אנסה למצוא משהו אופטימי, יש לך בת זוג מקסימה, שקוראים לה אמילי, נכון. והיא גם, היא עובדת באותו מקצוע, נכון? כאילו, היא גם... אמילי היא עיתונאית, פעילת זכויות נשים, הפכה להיות גם שם דבר בעולם הפרסי, למרות שאין לה נגיעה... בעולם הפרסי? תקשיב, יש לה כמעט מעל 100,000 עוקבים מטהרן. וואו. היא הולכת בלוס אנג'לס, אני לא יכול ללכת איתה. הקהילה הפרסית שם, זה לעצור, לקחת סלפי, זה... ומה המלחמה עשתה לזוגיות שלכם? אם מישהו יבוא ויגיד לך שזה לא משפיע בצורה כזו או אחרת, על כל זוגיות הוא שקרן בן שקרן. אני מסכים. אבל הבנו כמה אנחנו שייכים אחד עם השני. זהו, אז רציתי לשאול אותך, ראיתי תמונה מקסימה, שאתה קורע ברך על כביש. לא, זה היה ב-2021, כן? אבל זה גם היה באיזה מבצע צבאי, לא? בשומר חומות. תראה, רציתי להציע ניסוי לאמילי, וגם רציתי להפתיע אותה. וכמובן שאני יודע שהיא כל כך חכמה, שאם תראה רגע אחד של מצלמה, היא תקלוט. אז איך יכלתי לגרום לכך שתהיה מצלמה ולא תחשוד? מלחמה. לא בדיוק, כתבה במלחמה. אוקיי. אז אני עובד ב-i24, ועם הצוות צילום, תכננו לצאת, ללכת לעוטף עזה, ולעשות שם סרטוני הסברה. אמילי בעצמה אמרה לי, אתה הולך, אפשר לצרף לך, אני רוצה גם לעשות לבד שם תכנים. אמרתי לבמאי שלי, אמרתי לו, מחר אני מביא את הטבעת, ואני הולך להציע לה, אנחנו נמצא את הדרך, רק תכין את המצלמה. איכשהו אמרתי לה, אני רוצה שתהיה חלק מהכתבה, אפשר? אמרת לי, כן. כבר המצלמה במה שנקרא משדרת, אין לה שום חששות, אין לה שום חשדות. וכשבאתי לשאול אותה, אז אני רק רציתי לשאול לך לגבי המצב כאן, אז ירדתי בערך אחד, אמרתי לה... תתחתני איתי. ולמה לא התחתנתם? עברו 3 שנים. היינו אמורים להתחתן ב-17/9. אוקיי. 2022. לא התחתנו, כיוון שהיא קיבלה זימון לנאום בקונגרס ב-16/9. היה שם התלבטות, אני אמרתי לה, אין התלבטות. זו הזדמנות שלא תחזור. אוקיי. ואחרי זה... כשכבר תכננו, אז קורונה, לפני כן גם היה קורונה, וההורים שלהם מארצות הברית, אז יכולנו להביא, ואז 7 באוקטובר... אני שומע פה קצת תירוצים, או... אני אגיד לך כזה דבר. נו? אני ואמילי, כן. על תקן כבר זוג נשוי, אין פה תירוץ. כשה7 באוקטובר הגיע, כיוון שאני ואמילי כל כך מחוברים למה שקרה, איך אני יכול לשמוח כשאני חושב על האנשים שבשנה האחרונה הייתי קרוב אליהם, שיש להם חטופים בעזה וחיילים שנפצעו או נפלו בקרב. אני רוצה לשמוח בחתונה שלי. גם אני מאחל לך. זה לא יקרה כרגע, כל עוד אנחנו במצב הזה. גם אני מאחל לך שתשמח בחתונה שלך. שוקרן. יוסף חדד, נתת פה שואו מטורף, תודה רבה. תודה רבה. אמן. תודה שהערכת אותי. תודה שהתארחת. פרקים נוספים של האור בקצה מחכים לכם באתר בית אביחי, בכל יישומוני העסקתים וגם ביוטיוב בגרסה המצולמת. תודה לאבישי חורי, עורך הפודקאסט, לשיר שרוני המפיקה, לשירה מאירי, עורכת המשנה, וליעל עובדיה התחקירנית. תודה לניר לייסט על עיצוב הפסקול והעריכה הטכנית, ולסניר קציר על צילום הוידאו. תודה גם לאייל לויט ולדוקטור דיוויד רוזנסון מבית אביחי. ותודה לכם.